אתה 5 כלים, אני 3. יש חלוט. יש חלוט קצת? אני כלום כדורים. לא יודע שאני מקבל. אז עשינו מלא כלים, כנראה הם פה איפשהו ב... איפה הם מתו? איפה אלה עם ה-0 HP? לא זוכרים. הרגנו אותם נראה לי, לא? כן, כן, זה פשוט הרגנו אותם. הוא היחיד, הוא נתן להם מפית. תראה, הוא היחיד. איזה... בוא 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 תפיל, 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 תפיל את זה! תפיל את זה למעלה! אחד נוק שם, יש שם נוק, יש שם נוק! כי זה בן אדם שלך! 45 לראש בלי לכבד, עם AR. איזה פשוט נבל! עליי? עליי, אני מת! אני מת, אני מת, אני מת. בואי אלה, יש לי מיניז וביגים. מיניז להביא לך. בואי, תגידו. יש לי מיני אחד. כך, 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 כך. ביג, ביג. אין לי ביג, שתיתי אותו. אני אפס כדורים כמעט. סמית? את... אנשים עוד פה. יש לי רעיון. נשרף במקום בזו. חמש עשרה? איפה אתם ח... מה, קבוע 15 מישהו? כן. יש פה מישהו אשכרה? עוד מישהו. יש לי כדורים מלא. אחי, עלינו 200 נקודות עכשיו במשחק אחד. 200 ו... יש לך כדורים מלא? אחי, הלוואי, 50. יש לי. בוא, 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 אני יודע איפה יש את ה... עזוב אותו, אתה 0 HP, אתה 0 HP. בוא נלך לרכב של ה... נו. בוא, בוא איתי בפיצור, לרכב שלה. בוא, אם לא פיצצו את זה, זה טוב. אם לא פיצצו את שתיהם, נשים את שתיהם. צריך. בוא תנסה עוד מקל. יש לי משאית. הנה, מה זה 12 עוד יש. יאללה, אני אהיה עם המשאית. בוא, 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 בוא. אני לא אקבל אותו, אני אקבל אותו. סלסה מהיר, קח לי מסעית הזאת, אבל אני לא שמעת. יש לי סעית ומקחת אלוהית. אתה מה? מקחת באותו מיט. איך אתה מקחת באותו מיט? אני לא סעית. אז אני לא משענקתי. אני מת. פגוע, פגוע 90. פגוע 11. תמות לי. ידעתי שאני אמות, כי אתה לא איתי. יואו! תביא לי חיילות. היה כחול שלי והבול והבול. אחי! אחי, זה נקי. עזוב כאן לשלם על הבא הזה. עזוב, תפסיק לי. תקשיב אחי, אני גם תעצימי. אני לא מאמין, אני חשבתי שאני מת, אני כל כך חשבתי איזה בסה, אני ארסה מסך. אנחנו שם עושים בערך, אתה יודע, זה, אחי, היום זה מדהים, עכשיו אני נקודות כמעט. אנחנו, אני עכשיו 3,335 נקודות. 35? עכשיו 3,000. תביא קניות, תבואים. קניות כך, כך מלא, כך מלא. אוקיי. איך לעלות שלך? כדורים וסלייד. לא יודעת כדור. לעבוד שלי. ועכשיו תבוא. עזור לכי. לא נראה, תקבל טיפה. וואל דה פאק. איך?
אני ארס המשחק. אני אמות. איפה הראשון שערת את האנשים? בוא, יש פה מלא, יש פה מלא. יש פה מלא לוט, יש לי בנדג'ים. אליי! אני מת. לא אף אחד מת. איפה היה הכחול שלי? שם, שם, שם. הכחול שלי. שתי הכחול. שכחתי איך. יש לך מיני נוקט? יש לי מיני, יש לי שתי מיני ונדג' וכך שם שתי מיני? אה, עם סנאי, מכוון. חכה, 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 אני אפיק. אחי, עזול. תמיד, תמיד את הסנאי, אני מטורף. אני מטורף, אני מטורף, תשאלי תורמי. תמיד, תמיד. אל תפרוץ! יש לך משהו? פרוץ! זה סולו! אה, אין בחור! 105! איך אתה בלישי? 105 שמה קיבל. אחד אחד גם 105 וגם בלישי. תפיק, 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 תפיק! תפיק, אחי! תפיק אותו! פוצצו. אני עושה את המסעיף. עושים? מה זה סניר? מה זה סניר? דפוק סמייק. אחד כמעט מוק. מה זה סניר? לא המסעיף. עליהם. איזה על המסעיף? אתה רוצה להם שילדים? קחתו, קחתו. אחי, הוא רץ עם פיקקס הדיפולט הזה. בוא. אוף, איך אנחנו עושים? מה אתה אומר? אני לא פה, מה יש לך, אני לא פה. אה, בטוח על הגוף, בטוח. כן. לא. הנה. ראיתי אותם בינים. 31 דבר! עשית נוק? איך? שני, איזה עזור פעמים, לא עזור. עשיתי נוק אחד. קבל פיניש עליו. לא בטוח שאני אקבל את הנקודות. למה? לא לפעמים, אבל אני ראיתי אותו. אתה ראיתי שהוא סחב אותו. נייס, נייס, זה היה לי חמש דקות שקיבלתי אדוני. לא קיבלנו את זה חמש נקודות, אנחנו אמורים לקבל 15 כל כך, זה לא מנו. טוב שזה מבין עליו שזה טופ לא יהיה. טופ, טופ, טופ. יש מאחורינו אנשים. יש לי קבל מלא יעלה לי בכלל. גם אני, 75. 39. לא נורא. צריך לחפש מישהו עם כדורים לתת לו אוסמיים פצות, לא נורא, הולך הביתה, תביא את הכדור. למה? מה? תראה את המנות שלך? Oh my fucking god, אני יכול קצת כדורים להעיר, אבל אם יש לך, אם יהיה לך פתאום איך. פתאום יהיה לך... לוט כזה תנועה עליי. אחי, אם יהיה לך איזה מלא כדורים תביא לי, בסדר? וואו. אני יכול טיפה כדורים? הם מצאו פה למה, אחי. איפה הם מצאו פה למה, איך אתה יודע? אחי, שחקן, כמעט פול. כן, פול הכל. אני יכול כדורים? לאייר? קיבלתי כדורים לאייר בכלל. זה חרב לי.